שלום לכולם. שמי רונית נחמיה ואני הולכת לספר לכם על מגמת מידע ונתונים, מגמה חדשנית, שונה, מיוחדת מאוד. אתם מוזמנים לצפות ולהתרשם בעצמכם. אז בואו נתחיל. בואו ניקח את אלברט. מכירים את אלברט? אלברט יש לו פיצריה בשכונה, והוא מאוד מאוד מודאג, כי יש לו הצלחה מאוד מאוד גדולה בשנים האחרונות, יש לו עלייה בהכנסות, ולאחרונה יש איזושהי בעיה. ההכנסות שלו ירדו ב-30%. והוא מתחיל להיות מודאג. הוא החליט לבדוק איתנו מה קרה, למה זה ירד. אז בואו נסתכל. ישבנו מולו ובדקנו וראינו שבאמת 30% מההכנסה שלו ירדה, ומשהו מוזר. בימי שלישי ושישי בצהריים, יש ירידה מאוד משמעותית. שאלנו אותו האם חל איזשהו שינוי בשכונה בימים האלה, והתברר שאכן יש שכונה חדשה שנבנתה לידם, וסניף הצופים עבר לשם. ושמנו לב שאכן בימי שלישי ושישי, אלה הימים שבהם יש את הפעילות הגדולה ביותר ב- אה, בסניף הזה. אז הבנו שבעצם בעזרת הדאטה עזרנו לאלברט למצוא מה הבעיה, ולנסות לחשוב על פתרונות שיכולים לעזור. אז זה בעצם מה שאנחנו מלמדים במגמה, אנחנו מלמדים את אחד המקצועות המבוקשים ביותר בעולם, Data Analysis. ובואו נראה מה בעצם קרה. חברות גדולות בעולם עלו על השיטה הזאת להצלחה. אם תסתכל על הלוגויים האלה, אנחנו נראה שבעצם אנחנו רואים פה הרבה מאוד חברות, אמזון וטיק טוק ונטפליקס ואינסטגרם וגוגל בעצמה ועוד ועוד, שבעצם גילו שאם הם מוציאים תובנות מדאטה, הם מצליחים מאוד מאוד. אז בעצם, למה? בואו נראה מה קורה איתנו מבחינתנו, אנחנו באופן אישי. אנחנו אוספים הרבה מאוד דאטה, כל הזמן. אנחנו מורידים תמונות, מוסיפים תמונות, מייצרים תמונות, כל הזמן. ולא רק זה, גם טקסטים. וכמה מידע במקביל נאסף עלינו בעולם? הרבה, הרבה מאוד. והדאטה הזה, זה הזהב החדש, זה הכסף. ומה בעצם עושה דאטה אנליסט? הוא מוציא את התובנות מהדאטה, ובהמשך לזה הוא מצליח לעזור לחברות בכל מיני תהליכים. את כל זה אנחנו נלמד במגמה שלנו. אז בואו נראה מה אנחנו לומדים. במגמה נלמדים 15 יחידות לימוד, מקצוע מבוא שהוא מקצוע מדעי, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה או מדע וטכנולוגיה לכל, ועיקר המגמה הם שני מקצועות, המקצוע המוביל שהוא מדע ונתונים, נלמד בכיתה י' וי"א, כאשר יש לנו הערכה חלופית 30% ובחינת בגרות שמשלבת AI ב-70%. ומקצוע התמחות שנלמד במהלך י"א וי"ב, ובסופו יש פרויקט גמר. מה קורה בסיום הלימודים בסוף כיתה י"ב? הילדים מקבלים בגרות איכותית מלאה, ותעודת הסמכה טכנולוגית ברמה של 3 ומעלה. אז בעצם מה לומדים במגמה? לומדים במגמה היכרות עם עולם הלקוח, כלי מודיעין עסקי, כאשר יש כל הזמן שילוב של בינה מלאכותית. הם לומדים אימות נתונים, זיהוי של מניפולציות של מידע, מפתחים חשיבה ביקורתית, מנתחים נתונים ומחלצים תובנות בעזרת כלים כמו Excel, SQL, ושימוש כמובן בסטטיסטיקה מתקדמת. הם לומדים ויזואליזציה, איזה גרף מתאים לאילו נתונים, הם לומדים לייצר דשבורדים בעזרת כלי BI, Power BI, טבלו או כל כלי אחר שמתאים, והם לומדים לעשות דאטה סטורי טלינג, יצירת פרזנטציה איכותית באמצעות סטנדרטים שנהוגים בעולם ההייטק היום. וכמובן הם לומדים אינפואתיקה וניהול ידע לאורך כל התהליך. כל זה הם לומדים בשילוב של בינה מלאכותית, ובעצם אנחנו מייצרים תהליך של ניתוח נתונים בעזרת בינה מלאכותית, אבל אנחנו מלמדים קודם כל מה שנקרא להשתמש בידיים, hands on, ורק אחר כך איך הבינה יכולה לעזור לנו. ואיך אנחנו בעצם לומדים, וזה מה שמיוחד אצלנו במגמה. אנחנו מלמדים קודם כל למידה התנסותית, למידה שהיא ללא ספרי לימוד, אלא בעזרת סרטוני וידאו, והרבה תרגולים במידה פעילה, משחקים, חדרי בריחה, סיור בחברות הייטק שבהם יש תהליכים של דאטה, אירועי שיא כמו השנה לדוגמה, אולימפיאדטה, והדבר החשוב ביותר, הם מה שנקרא מגמה מופחתת מע"מ, מורה עומד מדבר. אנחנו לא רוצים שהמורה יעמוד בכיתה 45 דקות וידבר, זה לא רלוונטי לדור שלנו, מה שרלוונטי זה למידה עצמית, בעזרת סרטונים, בעזרת קמפוס אייל וקורסים שם,
והרבה הרבה מאוד התנסות. אז איך אנחנו מעריכים? כבר דיברנו, בכיתה י' הם לומדים איזשהו פרויקט קטן של הערכה חלופית, בי"א הם עושים בחינת בגרות שמשלבת כלי בינה מלאכותית, ובכיתה י"ב פרויקט גמר, 30% פרויקט שעשייה, ועוד 70% הגנה על הפרויקט, מה שנקרא Data Storytelling. מה המיומנויות של הבוגרים שלנו? מיומנויות שקשורות ביכולות אנליטיות, חשיבה ביקורתית, ועוד מיומנויות שאתם רואים לפניכם, הם פותחים להם דלתות לערוצים שונים בחיים, גם אם הם יבחרו לא להיות דאטה אנליסטים, עדיין המיומנויות האלה הן מיומנויות שרלוונטיות בכל תחום ידע. בואו נסתכל מה קורה קצת על האופק התעסוקתי שלהם. אז בצבא, לכל יחידה יש אנשי דאטה שמסייעים לדרג הפיקודי. לדוגמה, בפיקוד דרום, לכל מח"ט יש דאטה אנליסט צמוד אליו. יש ביקוש אדיר לאנליסטים בכל חילות צה"ל, ויש לנו שיתוף פעולה עם היחידות הללו. מה קורה בתעשייה? בתעשייה היום בכל ארגון יש אנשי דאטה. יש מקומות שבהם יש איש דאטה אחד, תלוי בגודל החברה, ויש מקומות שבהם יש ממש יחידה שלמה שמתעסקת בזה בכל התחומים הרלוונטיים. אנחנו מדברים על מקצוע מבוקש מאוד בעולם, עם שכר מאוד מאוד גבוה בצידו. מה קורה עוד? אנחנו את האנשים האלה רותמים אלינו, אנשי דאטה שמצוותים לבתי ספר ומסייעים לנו בהתנדבות מלאה למורים ולתלמידים במהלך השנה. אז את מי אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים ילדים שהם קצת שונים, ילדים סקרנים, ילדים שחושבים קדימה, שרוצים ללמוד מקצוע, והם ילדים חזקים בדרך כלל, מתמטיקה 5 יחידות, אנגלית 5 יחידות, והם חושבים קצת אחרת, יוצאים מחוץ לקופסה. כנ"ל גם המורים שלנו, המורים שלנו הם יצירתיים במקביל ללוגים, הם מתודיים, אבל גם חושבים אחרת, והם אוהבים דאטה וגם חינוך. ובואו נראה מה קורה מבחינת הרקע שלהם, רקע טכנולוגיה שיהיה קרוב לנושא הזה, אנשים ריאליים, יש אפשרות לניסיון בהוראה והדרכה, ואנחנו מלווים אותם, מפתחים אותם, ועוזרים להם לפתח את כל הידע שלהם. אז על מה דיברנו היום? דיברנו על מה זה מקצוע דאטה, ולמה כולנו אוספים, ומה החשיבות של הדאטה. דיברנו על המגמה שלנו, ואת מי אנחנו מחפשים כמורים ותלמידים, וגם על האפשרויות של המשך הדרך אצל הבוגרים שלנו. אז אם אתם מעוניינים להיות איתנו, זה הזמן לפתוח בקשה לפתיחת מגמה טכנולוגית, הנה הקישור בצד ימין, ואתם מוזמנים כמובן לדבר איתי ולקבל פרטים נוספים, ונשתמע, אני מקווה מאוד, שניפגש בהמשך.